هنا ومدخل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أنا فخور وفرحان جدا بوجودي هنا كرئيس الوفد الإسرائيلي. كروش مشخت الإسرائيلي. وصلنا هنا من شان تحويل رؤيا إلى واقع. הגענו לפה כדי להפוך את ההשקפה למציאות. לשיתוף פעולה שיכול להתפתח. אל אבטיקר, אל סחה, אל טהרן, אל זרעה, אל טקה, ברפואה. ומג'לת כתירה אוכרה. שיתוף פעולה בתחומים רבים. נדעו דול אוכרה ללמושרק כמענה, בעמליית צנע על סלם, מן אג'ל כפת שעוב אל מנתיקה. אנחנו שותפים לתהליך השלום למען כל עמי אזור. למוטיפין אל אמרתיים, תודה למאחים באיחוד האמירויות ולבכירים בארצות הברית על ההנהגה שלהם, המנהיגות שלהם. אני נרגש לעמוד בראש המשלחת הישראלית הרשמית לאיחוד האמירויות הערביות. הגענו לכאן נציגים בכירים של ממשלת ישראל ואנוכי הדל בטיסה מסחרית ישירה היסטורית. הגענו לאור יום ולעיני כל במטוס הנושא דגל ישראל ביחד עם ידידינו האמריקאים אשר להם תפקיד מפתח בכינון השלום. בשם ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו אני מבקש להודות לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ולשליחו ג'ארד קושנר וצוותו, כמו גם לעמיתי היקר רוברט אובריין היועץ לביטחון לאומי של נשיא ארצות הברית, על החזון, על התבונה ועל המאמצים שהשקיעו כדי שנגיע לרגע הזה. רבע מאה חלפה מאז נחתם הסכם השלום האחרון בין מדינה ערבית לישראל. השנים הרבות שחלפו לא ריפו ידיים ולא החלישו את הכמיהה לכך. ברצוני להביע בפני מארחיי ובראשם הוד מעלתו שייח מוחמד בן זייד, נסיך הכתר של איחוד האמירויות, את הערכתנו על צעדו האמיץ. לישראל ולאיחוד האמירויות הרבה מן המשותף. אזורנו רווי אתגרים ואיומים, אבל יש בנו את העוז ואת היכולת לעמוד בפניהם. זאת, הודות לרוח האדם המפעמת בנו, לראייה החזונית, לדמיון לחשוב בגדול, ליכולת לחדש, לרצון להצליח, לנכונות להשתנות, ולאמונה שבכוחנו לשנות את המציאות. אנו נושאים עינינו לאופק חדש באזור. אופק של שיתוף פעולה בין חברות מתקדמות. אופק של טכנולוגיה, של חדשנות. של שגשוג, של צמיחה ושל תקווה. לא בכדי אנו קוראים להסכם הזה ולנוספים שיבואו בעקבותיו הסכמי אברהם. אברהם, אבינו הראשון, נשא חזון חדשני. הוא יצא נגד המסמרות והאמונות שרווחו בימיו ולפניו. ייסד את האמונה באל אחד, האל שהבטיח לו להיות מקור הברכה לכולנו, ונברכו בך כל משפחות האדמה. בבואנו לכונן את היחסים בין ישראל לאמירויות, אנו שואבים השראה מאבינו המשותף ופורצים לדרך חדשה, דרך אמיצה, דרך של תקווה, של שותפות, של אחווה, של שגשוג ושל שלום. אלה הדברים של היועץ לביטחון לאומי מאיר בן שבת, שבעצם...